מאגרים למיניהם, ואתה יכול לשאוב את המידע הזה לצרכים שלך, אבל okay. לא, המידע הוא, הוא היה במידה רבה סטטי. מידע סטטי? בעיקר. מידע שבווב 2 המשחק הוא משתנה בזה שהוא יותר דינמי. זאת אומרת, דינמי. הדינמיות היא רבה ואתה יכול להשתמש בו בצורה הרבה יותר זורמת. זאת אומרת, אתה אומר משהו פה, אתה מייצר, נותן לנו שדימוי שמשהו יותר יציב, סטטי, קבוע, ופה משהו הרבה יותר דינמי, הרבה יותר חי.